ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים המוגש לכם באהבה מהעיר גבעתיים, מתיאטרון גבעתיים, מרחק בא מן הים הגדול. היום גבירותיי ורבותיי נגיש לכם סיפורי אוכל, סיפורי קישקס, הסיפורים של האוכל היהודי המוביל אתכם לכל מקום ומקום. אצלנו העיראקים אוכל זה כמו יומן, אתה יודע איזה יום היום על פי האוכל. ביום ראשון אוכלים במיה עם אורז, ביום שני אוכלים סלונה, ביום שלישי אוכלים שפטה, ביום רביעי אוכלים עוד איזשהו, מה רגע אחד ביום רביעי, לפי היומן צריך לאכול, קובה חמוד, זה הקובה החמוץ מתוק, וביום חמישי קצ'רי. קצ'רי זה האורז, האורז הזה עם השום ועם העדשים, עם כל הדברים הטובים האלה שיש בפנים, כדי להזכיר לך עם השום הזה שעוד מעט בא השבת. ביום שישי בצהריים אוכלים קובה אדומה, ביום שבת בבוקר אוכלים את הביצה של התמית, שזה הביצה של החמין, ועם חצלים, ועם כל הדברים הטובים האלה, שעכשיו כל אלה שמסביבי עכשיו, שרואים אותי מצטלם, אומרים, וואלה, אנחנו רעבים, ותקווה לאכול. אבל אין פה, אנחנו עכשיו מדברים, נכון? ועל מה מדבר יהודי? מדבר על אוכל. ובשבת בצהריים, צ'ונט. מה זה צ'ונט? טבית. אלא שהטבית שלנו הוא הרבה יותר מורכב ומאורגן מהצ'ונט. הצ'ונט, מה, תפוחי אדמה, בבלח, וכל מיני כאלה, אצלנו זה אורז שממלא אוף כזה טוב עם המון בהרת והמון דברים טובים, ואתה משתגע מהדבר הזה. עכשיו, כשאבא שלי הקים מקולת בשנות ה-50 המוקדמות, כשהוא הגיע לארץ הזאת, המזל הגדול שלנו היה שהייתה לו מקולת. כי במקולת, כמה מכרו במקולת? כמעט כלום. אבל את הכלום הזה אנחנו ידענו לאכול. אם יש דבר אחד או סיבה אחת שבגללה אהבתי לבוא למקולת של אבא שלי, זה כדי לאכול לו את הסחורה. ואני הייתי משגע את האבא שלי, הייתי אוכל לו את הסחורה אחת לאחת, ונותן לו כזה להרגיש שהנה העולם היום הולך ונחרב עליו, כי הנה יוסף הקטן אוכל לאבא במקולת את כל מה שיש לו. אז בספר הזה, זה אני יוסף, הבן של המקולת, אני מתאר שם המון דברים, אבל בעיקר ענייני אוכל. פעם אכלתי גבינה לבנה, ודחפתי לחלב את האצבע הקטנה, ופתחתי בשקט המקרר הגדול, והוצאתי בקבוק של תסס ושתיתי. וסוכריה על מקל שעמדה לקח סתם במקרה נכנסה לי לפה, במקרה. ונתקלתי לי כך בשקית של סומסום, השקית נפלה על השיש מעל ויכולתי לטעום קצת סומסום. וגבינה מלוכה חתיכה, ומלפפון חמוץ, ופלפל שחור, וזית קטן ואחד שחור, והייתי צמא, אז שתיתי. ובסוף הרגשתי ששורף לי נורא בחזה, בגרון וביניהם גם. ולא ידעתי מה בדיוק קרה? ונכנס למקולת משה הנגר, שתלכי היה צובט לי. ואמר, מה קרה, יוסף, מה קרה? ואמרתי, שורף לי נורא, שורף לי נורא. אז הוא אמר, קח סוכריה מנטה. ולקחתי, וזה עזר. עכשיו אני יודע מה אני אעשה מחר. כל הספר הזה שהייתה בעצם חוויית המקולת, והייתי בעצם הבן של המקולת, כי אף אחד לא ידע איך קוראים לי. מי ידע בכלל איך קוראים למישהו? היו קוראים לך, הלו, הילד, אתה הבן של המקולת, בוא בוא בוא. אבא שלי היה מסתכל על האשכנזים אוכלים את הדג מלוח ואומר לעצמו, אלוהים שבשמיים, מלא הם אוכלים, אבל למה אני צריך למכור את זה? הייתה לנו חבית של דג מלוח שהייתה עומדת ממש בהתחלה של המקולת, ובלילה היו מוציאים אותה, וזה מה שכתוב. בלילה היו מוציאים את החבית של הדג מלוח החוצה, כי בבוקר, אם היו פותחים, היה הריח חונק אפילו את הדגים. ואבא חוזר ושואל, איך אפשר לאכול דגים מריחים? האוכל היהודי, באשר הוא על כל עדותיו, על כל ענייניו, בסופו של דבר עשה את העדות עצמן. ואם יש דבר יפה בארץ הזאת, זה שבעצם בארץ הזאת הכל מלא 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 מאכלים מכל טוב ומכל עניין. אבל אין כמו הזיתים. אני אוהב זיתים חמוצים שעומדים בפחים גדולים. אני אוהב זיתים, לא משנה. גדולים, קטנים, ירוקים, שחורים, שלמים, שבורים או סתם דפוקים. אני אוהב זיתים. ואבא אומר לי להפסיק לפני שישרוף לי הפה ולא אוכל לאכול. וארוחת הצהריים תלך לאיבוד. אז אני מפסיק לאכול זיתים. כשאבא לא רואה, אני חוטף אחד. מה לעשות? אני אוהב זיתים. אז היום גבירותיי ורבותיי, אני אתן לכם מה שנקרא
קישקס, ועל הבמה כבר נמצאים אורה זיטנר שתשיר, חבר הכנסת אורי אורבך, ג'קי לוי, קובי אריאלי, יהודה הצבא, והשף צחי בוקשסטר. אני דרך אגב אין לי סיפורים, רק דברים שקורים לי באמת. או, הנה, אתה רואה, זה שקרן. אתם רואים? זה שקרן. לא ירושלמי. בבקשה, מי שאומר לכם דבר כזה, אין לי סיפורים, אני רק מה שאומר, זה רשום. בדוק. אבל לפני חודש וחצי בערך אני בדרום אפריקה, ואני מתעניין מאוד באוכל המקורי. בגלל זה הסינגפורי הזכירה לי, כל הזמן אתה מחזיק אותי במטה. ג'קי הוא גם חצי סינגפורי. חצי סינגפור בידינו נשארה. ואני מאוד מתעניין באוכל של המקום, ואנחנו הולכים למסעדה כזה איטלקית, מסעדה כזאת, אני אומר, אני חייב לטעום מסעדה דרום אפריקאית אותנטית. אומרים לי, המערכים שלי זה צריך לנסוע כמה מאות קילומטרים, יש מסעדה אותנטית של שבט הלומבה לומבה נניח. מה הם אוכלים שם? אשכנזים? אני תיארתי לעצמי שאוכלים, אני יודע, רגל של זברה על האש, לא יכול להיות משהו טוב, אבל אמרו, לא, לא, יש להם תבשילים, אתה תענה מאוד. מגיעים, יש שם מכלאים צ'יטות, ובאים לוחמים דרום אפריקאים. אני מזכיר לך שזה סוכות ואתה צריך לגמור את הסיפור הזה בקשר. בקשר, יהיה קשר, אני מבטיח שיגמר בקשר, אני בקשרות מבין. ובאים לוחמי זולו ושמים לך כובע עם נוצות על הראש ומנגנים לך באיזה כלי נגינה מקסים, ואחר כך באים כמה רקדנים שרים לך שירים אפריקאים והכל נורא אותנטי. ואני הולך לבופה ויש שם טאג'ין של כבש עם מישמיש מיובש, ואני מסתכל, מטבוחה, באמת מטבוחה נהדרת, וככה אני הולך מנה למנה ומתיישב על השולחן, ואני רואה שיש לנו צלחת של לחמניות כאלה עם זעפרן. ואני אומר לאשתי, טלי, תגידי, זה לא אוכל מרוקאי? אומרת לי, כן. אמרת לה, מה כן? היא אומרת, אני מסתכלת על השולחן, זה פסיפס מרוקאי. בקיצור, השבטים האלה, מה, הם יתחילו לעשות פסיפסים ופיתוחים? שאלנו את המערכים, תגידו, בעל הבית של המסעדה האותנטית, מאיפה הוא? אמרו, הוא משלנו, הוא משלנו. הם לא אמרו, הוא משלנו, אמרו, הוא משלנו. מדיאלנה, מדיאלנה. אתה מבין? עכשיו, תדע לך, ג'קי, אני לא רוצה לדבר כאן נגד המרוקאי או משהו כזה, זה סיפור אשכנזי, כי הוא אומר בעצם שבדרום אפריקה הם מרוקאים. אני לא רוצה לסכסך. שהדרום הם צפונים. בדיוק, כן. איפה היינו? כן, קובי. כל הזמן אתם מדברים על עדות, באמת יש לנו כאן קיבוץ גלויות מאוד יפה, ואפשר באמת לדבר עד הבוקר על ההבדל במאכלים בין העדות, אבל זה לא רק במאכלים, זה גם בדברים שמסביב לזה. למשל, וסליחה שאני מאחיר את האווירה, הייתם פעם ליד מיטתו של יקיר חס וחלילה בבית חולים? אתם מכירים את ההתנהלות הזאת? הלבן? לא, מישהו, בן משפחה, לפעמים יש איזה ציסטה, צריך לפוצץ איזה פה, איזה פה, משהו. קורה שהם מושפזים בבית חולים, שיהיה רק במקרים טובים ושמחים. ציסטה זה אשכנזי? גם, יש קצת. ואז אתה נכנס למחלקה ומעשרה קילומטר, בלי לראות את החולה, אתה מזהה בדיוק מה התפוצה שלו. אם הוא אשכנזי, הוא שוכב במיטה עם הרגל ככה למעלה עם הזה, אשתו לידו עם התיק, לא מורידה את התיק. כעבור 20 דקות שהוא מחרחר, היא מוציאה מהתיק פררה רושה ומגישה לו עם עיניים כאלה מלאות אהבה, ואוכל אותם והכל בסדר. ואחר הצהריים גם תבוא אמו ואחותו, ואחותו גם תביא טוויסט ופל כזה ירוק. חדר ליד שוכב המרוקאי, וואי וואי, נפל מהאופנוע עם כאן אדום כזה קיבוע, סגרו את הבית, סגרו את השכונה, הזכירו את הדירות, עברו לבית חולים. סירים, פרימוסים, תנורים, חוטים מעריכים, מושכים ממחלקות אחרות, מנפנפים, ענייני, מסיבות, חגיגות, מוזיקה. איזה תענוג, אתה אומר לעצמך, מה, בסדר, אז לא היו מקבלים את הילד לחיידר, לא שווה את זה בשביל כמה שנים כאלה טובות, באמת. אז אני פעם, לפני כמה שנים, הייתה שבת של ערב ט"ו בשבט,
ואני הייתי צריך לכתוב לעיתון טור משהו מענייני היום, ולא היה לי מה, אני מקווה שאתה זוכר את זה, חבר הכנסת אורבך. ואני הרמתי טלפון לאורי, שאז עוד לא היה מחוקק. אורבך. הוא כבר תכנן חוקים, כל מיני להמשך, אבל כנראה היו לו יוזמות בעניין. והוא אמר לי, תשמע, תלך ערב ט"ו בשבט, תלך לשוק מחנה יהודה, ושים עין על האנשים שקונים פירות, ותן בהם סימנים. אמת? אמת. מופיע בעיתון, אפשר לבדוק את זה. ואני הלכתי למחנה יהודה, ומיפיתי את החברה שלנו, ואני חושב שהמסקנות הן מאוד מאוד מדויקות, מאוד פשוט. יש לנו 4 כיתות הן, האשכנזי החילוני, הספרדי החילוני, האשכנזי החרדי, הספרדי החרדי. מאוד פשוט. בג'קי. כן, זה תמיד יש את החמישי הזה. ספרדי החילוני מותק של בן אדם, הוא מגיע עובר בשוק, יש שם שולחנות ענק מלאים בפירות מיובשים, בעררים גבוהים, מהירים כאלה, בצבעוניים ויפה, והוא עובר וביד רחבה אומר אהלן אבוי, ולוקח עם היד תאנים ותמרים ודוחף בפה, וואי יפה מצוין תודה, ואוכל עוד ועוד בלי כלום, לא קונה שום דבר, מחסל חצי בסטה, הכל בחיבוקים, בכיף, נהדר. וקונה חזרת. כן, ברור, בחנות ממול. והאשכנזי החילוני, הוא מגיע ואומר, סליחה, אפשר לטעום? אומרים לו כמובן, כן, כך, בבקשה, והוא טועם, לפעמים קונה, לפעמים לא קונה. כשזה עובר לדתיים זה הרבה יותר מתוחכם. הספרדי החרדי, הוא לא לוקח ככה, הוא נעמד, מסתכל, מתמלא חיוך ואומר, ברוך אתה, אדוני אלוהינו העולם, בורא פרי העץ. אמן, ברוך אתה, אדוני. והוא נותן אמן, לא ייתן לו, בן אדם בירך, נו, נותן לו, תודה, יפה. והאשכנזי החרדי, קשה מכולם. הוא לא מבקש, הוא לא מסתכל, הוא לא שום דבר. הוא ממשמש. נכנס, נוגע, הולך, זז, מסתכל, מתחיל להפוך אותם, ממיין, מזיר, מוריד, מעלה. אמר לו, חבוב, מה אתה רוצה? רוצה לטעום, תטעם. אמר לו, אפשר! מויש על עשר כחנה לרוחה לטובה לקום מהר, בוא. האמת שבשוק אני לא אוהב לקנות, בעיקר לא גרעינים. אני עומד שם במחנה יהודה שלך, ג'קי. הנה, זה אורי. לא טעמתי איתך שאני יכול להיכנס בלי רשות, בכל זאת זה שג'קי הוא השריף של מחנה יהודה. כולם עומדים ביום שישי מול הגרעינים, אתה רואה מי אשכנזי ומי לא, קודם כל כי אתה רואה, אבל גם מי שלא אשכנזי כל הזמן טועם. טועמים למורנו את כל הדוכן, לכן את המקדמיה שזה נורא יקר הוא שם בפנים בכספת. טועמים ומדברים, טועמים ומדברים. עכשיו אני עד שאני מגיע לתור שלי כבר 200 משכונת הבוחרים והארגזים והקורדים, כולם כבר קנו לפניי. אגב, הם אוהבים לעמוד בתור שם. הם לא ממהרים. אני לא אוהב דווקא לעמוד. שם לא דוחפים. לא דוחפים שם. אני דווקא לא אוהב לעמוד בתור, כי אני בתור אחרון, לקראת הסגירת הזה, או כן, מה לך? כאילו בהצבעה כזאת. הנימוס שם זה לא כלי עבודה טוב, ולכן לפעמים יש מקומות, וזה, כמו שאתה אומר, סיפור אמיתי שקרה לי, גם סיפור אמיתי וגם קרה לי, שהחושך... הוא לא שקרן, הוא חבר כנסת. כן, שקרן זה לכל החיים, חבר כנסת בקדנציה. שהחושך טוב לאנשים מנומסים. בכל מוצאי שבת, כשהייתי בישיבת ההסדר, היינו הולכים ב-10 לשיעור לבית של הרב שלנו, שיעור במערל מפרג. שיעור שמגיע לגבהים גבוהים מאוד. השיעור נמשך מ-10 עד 11:45 בערך. ב-11:25 הרבנית באה עם תקרובת לקראת סוף השיעור, מיני תרגימה, עוגיות, מקדנות, תופינים. תקרובת זה הגדרה לאוכל לא טעים. תקרובת, אוכל של אשכנזים. עוגיות עבדים מלפני חודשיים, זה לא תקרובת. תקרובת זה מה שמקרב אותך למוות. כן. זה ב-11:25, אבל אנחנו ביישנים, בני ביישנים וגומלי חסדים. למה לא תטעם משהו? לא, עוד לא, השיעור נמשך. מה זה למה לא תטעם משהו? אשכנזים אומרים לי, תשתו קפה לפני שתלכו? אף אחד מהתלמידים לא רוצה להיות הראשון שישלח את ידו לקחת את זה. לא נעים מול עיניו של הרב. זה הורס אותי שאנחנו לא שמנו פה אוכל, אני כבר לא יכול יותר. זה מאוחר מדי להתחרט. אני כבר לא יכול יותר. אבל ב-11:30, 5 דקות אחרי... חבר'ה, אנחנו נפגשים באור יהודה. יש שם מסעדות פתוחות עד הבוקר. ב-11:30, 5 דקות אחרי שפרסו את כל המטעמים על השולחן, האור נכבה קבוע. למה האור נכבה קבוע ב-11:30?
כי השעון שבת של אתמול בערב, של יום שישי, לא שכחו, לא שכחו, קבוע שוכחים להוריד את הכפתור, והגיע שעתו להיקבות. נהוג לשכוח. כן. כיוון שזה במסדרון, שם הצ'ופצ'יק של הזה שצריך להרים, אז הרב קם בחושך, הולך למסדרון, מדליק את האור בחדר מדרגות, פותח את הארון חשמל, ומוריד את הכפתור ונדלק האור. תמיד כשנדלק האור, כל הצלחות ריקות. אם יש פה כבר חבר כנסת, יש לי באמת פנייה חשובה שאני עושה לה לובינג. תגידו, אתם מחפשים שף בכנסת? יש לנו אחד פנוי הערב. כן, צריכים שף בכנסת, אבל לא זה העניין. אני הולך באותו שוק מחנה יהודה שכולכם מתפארים בו. הולך לשיעור גמרא אצל הרב עזורה, אם אתם מכירים, שמכין כל מיני תבשילים. משקאו. הרב עזורה, אחד הרבנים האהובים עלינו. ואני חש מועקה. אני חש משהו כבד יושב עליי. ואני הולך, אני מתחיל להסתכל מה לא בסדר, ואני אומר לחברים הירושלמים שלי, אני לפעמים לא בררן, אני אומר להם, תגידו, למה הם לא צועקים האנשים פה? אומרים לי, מי? אני אומר, המוכרים. אומרים, יצא חוק עזר עירוני, שאסור למוכרים בשוק מחנה יהודה לשבח את מרכולתם, הם עומדים כמו בשקט. אז אמרתם, אז איך אני יודע איפה יש משהו? אז התחלתי לצעוק, למי יש עגבניות? למי יש עגבניות? החוק יבוטל. נכון? זה זוועה. זה נורא. מילה של פוליטיקאי. זה כן. זה כמו להוציא לציפורים את היכולת לצפצף. אני רוצה, ברשותכם, אני רוצה לספר סיפור שקשור למציאות של היום. מה האורך? כי אנחנו עוד מעט לפני... לא, זה קצר מאוד. לא, כן, כן. אני רוצה להזכיר לך. ועוד לא שמענו על סינגפור. זה לא ההוא. אני אקצר לך אותו. זה קשור לרובע היהודי, שם גר ידידי ישראל, הרב ישראל גליס, נולד שם בבבל חוטה. אז הוא מספר שלשבת היו מכינים חמין. והעוזרת הערבייה הייתה הולכת לתנור השכונתי, מביאה את החמין למשפחה. אתה מבין, הוא לא יסלח לך, הוא גם לא בא וגם אתה מספר את הסיפור שלו. אין בעיה, אין בעיה. בקיצור, הייתה מביאה את החמין, העוזרת הייתה לוקחת, היה נהוג, הערבייה הייתה לוקחת לבעלה צלחת של חמין. ובעלה אהב את זה כל כך. אז היא ביקשה מגברת גליס, אולי תכיני לבעלי קצת יותר. אז היא אמרה, אין בעיה, תביא סיר קטן, אני אכין לו. הכינה לו בסיר לבעלה של הערבייה, סיר של צ'ולד יחד עם הסיר שלהם, לקחה הערבייה את הסיר הקטן של הצ'ולד לבעלה הביתה, לרובע שם, לרובע הערבי, נתנה לו לאכול. פתאום היא באה, מתפרצת לבית של גברת גליס, גברת גליס, גברת גליס. הבעל שלי מתפתל מכאבי בטן, מתפוצץ, כאבים, ייסורים, מה לעשות, מה לעשות? אמרה, מה זאת אומרת, מה לעשות? מה שמת בסיר? מה... אומרת, שמתי מה ששמתי לנו, בי בלח וקרטוף בלח ו... ולחם ו... ואת המעיים ואת כל הדברים האלה, בדיוק אותו דבר לבעלך. אבל למה הוא מתפתל? מה הוא אכל? אומרת, אכל את כל הסיר הוא אכל. מה? את כל הסיר? אז בטח שיש לו כאבי בטן. מה לעשות? אומרת לה, תשמעי, תקחי, יש לך ספירט כחול של הפרימוס. תקחי מהספירט הכחול, תמרחי לו קצת על הבטן, וזה יעבור לו. חזרה הביתה, פתחה את הספירט הכחול, נתנה לבעלה, פתח את הבקבוק, חסם ככה על הבטן, מבסוט, מרגיש טוב, איזה כיף, לקח את כל הבקבוק, שפך על הבטן, רגוע, משהו, משהו. עכשיו הוא אומר לאשתו, ימרה, עתיני נרגילה, תביא לי את הנרגילה. הביאה לו את הנרגילה, איך שהדליק את הנרגילה, פרצה לאהבה כזאת, מאז התחילה האינטיפאדה. אבל אני חושב שהסיפור חמין, הסיפור הכי מסכם על ירושלים וחמין זה של דן בן אמוץ, שהוא מספר שהוא הלך עם סורמללו הגדול ברחוב, ועברה צרפתייה, ודן בן אמוץ אמר לו, אך איזה ריח, הוא אומר לו, טוב, מה היא אוכלת, מה אנחנו? אני יכולה לעשות משהו בקהל עכשיו? כן, עוד רגע אחד. אחד הדברים שדיברנו עליהם מאחורי הקלעים זה על העניין של חדר האוכל. ומשום מה, אני לא יודע, אתם לא למדתם בבית ספר שפעם היו אוכלים בבית הספר. הרי חלק גדול מכם אכל בבית הספר. לא אכלתם בבית הספר? כן. אכלנו בחדר האוכל בבית הספר. בקיבוץ. בישיבה בפנימיה, בצבא, בקיבוץ. בקיבוץ זה היה חגיגה. עוד לפני שהייתי מניצולי בגד, כן, בישיבת נחלים, הייתי בבית ספר נצח ישראל בנים, ושם היינו מבשלים. הייתה לנו מורה לתזונה, והיו שיעורי תזונה,
כשלא היה משהו לאכול, ישר לימדו אותנו איך לאכול. תזונה זה כמו תקרובת. בדיוק, זה בשביל למות. זה אוכל לא טעים, כן. אוכל שמתחיל בטף, את יכולה לצרף אותו לשיר. תזונה. זה רחב בטף. בכל אופן, אנחנו מגיעים לדבר הזה שאנחנו בימים של החדר אוכל, כל אחד שהיה אחראי על החדר אוכל ותורם חדר אוכל היה מקבל כזה כובע של שף. תראה מה אז, צחי, אנחנו היינו שפים, היינו הולכים לסינורים. אני פטור מראש. מבסוט עם עצמנו. אבל אני ברשותכם רוצה לקרוא לכם שיר אחד. בכל זאת קצת שירה לקראת הבוקר, לא? שיר אחד מתוך ספר שנקרא איך עושים עיראקי, שזה ספר שירים, על אותו שיעור של תזונה. בשיעור של תזונה על בטן ריקה שואלת המורה הרפז, היכן שמים את הצלחת למנה עיקרית והיכן המזלג ומקומה של כפית, מה מזין במנה ראשונה ועניינו של קינוח במנה אחרונה. וכולם מצביעים וצועקים אני אני, ביניהם מרים אצבע גם אני גם אני, והראשון שעונה לא אני לא אני ומצמץ מלשונו ואומר הוא כך. אצלנו אוכלים שלוש מנות וכל אחת מוגשת לחוד. בצלחת עליונה מגישים ראשונה ואת העיקרית ממלאים בתחתונה. בצד ימין סכין, בשמאל מזלג, למעלה כפית וחף ומפית בתוך כוס ורפרפת מוגשת בסוף. השני מוסיף עוד מנת מרק, השלישי מתווכח על מיקומו של מזלג ועוד מילה על מקומה של שתייה, אם בריאה היא, אם רצויה, ואני מביט, תוהה ובוהה ומגיע תורי לענות, נו, כן המורה, חלמתי. כן, אתה תמיד חולם. ובכן, אדוני, ואיך אצלכם? אצלנו המורה, אמרתי לאחר היסוס, אצלנו המורה, זה שונה. אמא שמה את כל האוכל על השולחן, את כל הצלחות אחת על השנייה, ולמעלה שמה כפות לאכילה. ומזלג וסכין, אין דבר שכזה. שמים אורז ועליו את המרק, אם יש עוף זה טוב, ואם אין, אז אורז. ושתייה זה מים, ואין מנה ראשונה. או אחרונה, יש לשבת, לאכול ולקום. והייתה שתיקה. והמורה הרפז אמרה, באמת יש ממי ללמוד. ח, ח, ח. ושפתה האהבה נפלה, ופיה נפער לחיוך, והחיוך הפך לצחוק רועם. באמת יש ממי ללמוד משפחה שכזאת. ואני הפכתי כל כך קטן, כמו הצימוק בגזר במנה הראשונה, ולא הבנתי שצריך לסתום את הפה. וכשפעם אחרת ישאלו, או שאשתוק או שאשקר. מנה ראשונה, שנייה, שלישית, מזלג, סכין, כפית, וכו, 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 ושיהיה סדר, ושהאוכל ירד, על פי התוכנית, נקודה. בסוף חודש יולי, לוועד קראו לי, נתנו לי פתקה וכתבו שהנעל, איפה אתם? כן. בסוף חודש יולי לוועד קראו לי, נתנו לי פתקה וכתבו שהנעל עם אישה וילד ניסו לאיילת השחר לנוח על חשבון המפעל. נו, רצנו למשביר לצרכן, קניתי לאשתי מכנסיים שורטים, לי קניתי את הספר, כל מה שרצית לדעת על אידי אמין ולא העזת לשאול את אבא אבן, ולטמבל קניתי כובע ילד. יצאנו השכם בבוקר, הגענו לבית ההבראה, אבל עוד לפני שהספקתי להוריד את הבגאז' שמענו החברים מתבקשים לחדר האוכל. מי אמר? ואז כל הדלתות נפתחו והמוני אנשים יצאו החוצה, אני לבד פה, ודהרו אל חדר האוכל וצעקו אוכל, קדימה אוכל, אוכל, קדימה אוכל, לאכול פה את הכל, לאכול פה ולזלול, אוכל, קדימה אוכל. והחברה שרה שאלה, מה תאכלו לארוחת הצהריים חברים? אז אני שאלתי אותה, מה יש לך? והיא אמרה, מה יש לי? יש לו מיץ ויש גם שפריץ ודג חמוץ ודג מתוק, בצל לבן, בצל ירוק, בדיאט תצנון עם לפפון, גבינת כבשים, גבינת עיזים וקונפייטר עם תפוזים, ונשארה עגבנייה ממחירת סוף העונה. חלב, קפה, קקאו וכוס תה. גמרנו סוף סוף את ארוחת הבוקר, ומה אחר כך? לטייל לחרמון? לא! לבקר, לטייל בתל חי? לא! לבקר את רמת הגולן? לא! יושבים במרפסת בצל ומתווכחים ומדברים ומברברים ומתווכחים. ואז החברה שרה הודיעה ברמקול, פה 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 פה
החברים מתבקשים לחדר האוכל, שוב אני לבד, וכולם יצאו החוצה בשמחה וצעקו, אוכל, קדימה אוכל, אוכל, קדימה אוכל, לאכול פה את הכל, לאכול פה ולזלול, אוכל, קדימה אוכל. תסלחי לי חברה שרה, מה יש לכם לצהריים? והחברה שרה אמרה לי, מה יש לי? מיץ לימון ומיץ תפוז ומיץ רימון 100% מרק בשר עם פטריות, מרק בקר עם פטריות, ביצה רוסית, ביצה קשה, כבד קצוץ, רגל קרושה, בשר עבה, בשר רזה, בשר שמן, בשר רזה, פודינג שוקולדה, ג'ילה עם מרמלדה, גלידה, קפה וכוס תה. נו, ומה אחרי האוכל? לשחק פינג פונג? לא! לשחות בבריכה? לא! לנמנם? לא! יושבים על המרפסת בצל ומדברים ומתווכחים ומברברים ומדברים, ופתאום החברה שרה הודיעה ברמקול, החברים מתבקשים לחדר האוכל. אתה לא כל כך רעב? רגע, רגע, סולו צחי. החברים מתבקשים לחדר האוכל. הוא טוב. אתה לא כל כך רעב, אבל על חשבון המפעל. אז אוכל, קדימה אוכל, אוכל, קדימה אוכל, לאכול פה את הכל, לאכול פה ולזלול, אוכל, קדימה אוכל. נו, גמרנו את ארוחת הערב. יש סרט? יש טלוויזיה? יש רדיו? לא. יושבים על המרפסת בצל ומדברים ומברברים ומדברים. סוף סוף הולכים לישון. השעה היא 3 בלילה. שקט, כולם ישנים, רק הירח זורח. אתה נשכב לך ככה במיטה, אוויר גלילי קריר חודר לחדר, בושם פרחי ההזדרכת, ואז... אחת, שתיים, שלוש. כל החברים מתבקשים לחדר האוכל. הוא היה תימני פעם. אוכל, קדימה אוכל. מה עם סינגפור? אוכל, קדימה אוכל. לאכול פה את הכל, לאכול פה ולזלול. אוכל, קדימה אוכל. אוקיי. בומבצור. אנחנו חיים בארץ לא אותו דבר בלי בומבצור. תימנים, דבר קטן. אנחנו... השתדלתי. על התימנים. או, עכשיו נזכרת שאתה תימני. ב-12 בלילה, למה? סליחות. מה שיפה, התימנים רזים ככה, אבל כל התפריט שלהם לחם. ושאלו פעם תימני אחד, מה עשיתם בתימן? אמר, היינו אוכלים ושותים ושמחים. השמחה עם האוכל, זה הכי חשוב. מה הפסוקו שלך, צחי? הפסוקו של אוכל, כי אתה מאכיל אותנו. לא מזמן הייתי, לא עלינו, בלוויה תימנית. היה קל. ואתם יודעים, אחרי... תראה, לוויה תימנית זה לוויה לא עלינו, כי זה לוויה של תימנית. היה קל, אבל חוזרים מהבית קברות, ואוכל קדימה אוכל. ג'עלה. ג'עלה וסלוף. אין דבר יותר טעים מסעודת אבלים. ואני טועם, ואני, שאני פוגש אותך מחר ברחוב... חבל שהמנוח לא זכה. ואני פוגש אותך מחר ברחוב, אני לא זוכר מי אתה, אבל טעמים אני זוכר. ואני אומר לבת של הנפטרת, תגידי, אמא שלך עוד חיה? היא אומרת, למה? אמרתי, המרק, זה רק היא יודעת לעשות ככה. היא אומרת, לא, שנים היא לימדה את הפיליפינית, הכל היא עושה בדיוק. אפרופו סינגפור. רגע, זה על סינגפור, אבל... אורבך, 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 אורבך. אין לי אלא לסיים במשפט שאני ורבים שכמותי כתבו בחיבור, בכיתה ד', בחיבור על האוכל, משפט שנפתח במילים, האוכל הוא מזונו של האדם. אני חושב שזה ממצא. לפני הרבה שנים, טיילתי בהימלאיה, הייתי בטיול אחרי שחרור. ג'קי הוא חצי הימלאי. כן, נכון. מאותו חצי הסינגפורי. דוד שלי היה הרב הראשי של ההימלאייר. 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 הגעתי לנקודה הכי גבוהה בטרק, זאת שממנה אפשר רק אם אתה מאונטניר, אתה יכול להמשיך.
איזה מין בייסקמפ כזה, מין פונדק למען האמת. היינו 10 אנשים, מתוכנו 2 ישראלים והיתר כל מיני אירופאים ואמריקאים, וקיבלנו לאכול מה שהיה לאכול, אני יודע, עדשים, בעיקר עדשים. היו שם 3 אמריקאים. הוא הגיש לנו קוקה קולה. בשביל שיש שם קוקה קולה בבייסקמפ של האנפורנה, הרודים צריכים לסחוב את זה על הגב שלהם שבועיים הליכה בשבילי ההרים שם. קוקה קולה בשביל מה? שלושת האמריקאים אמרו, אנחנו רוצים פנקייק עם הקולה. אמר להם הבעל בית שהיה אפילו לא נפאלי, הוא היה מאיזה שבט. מאיפה אני אביא לכם? מאיפה אני אביא לכם פנקייק? דפקו על השולחן. אמרו לו, פנקייק אנחנו רוצים, פנקייק. ואני אמרתי לעצמי, זה כנראה מה שזה אומר, להיות בן לאימפריה. שאתה יכול לטבוע את הארוחת בוקר שלך, שמה בג'הנמסבורג, על ההימלאיה, תארו לעצמכם ישראלי, יושב, אני יודע, בפריז או בקמצ'טקה, ואומר, אני רוצה את הגלה שלי, או את הפקיילה שלי, או את ה... או את הסינג'וך. אני רוצה ג'חנון, כן? הוא יקבל, בכל... אמרתי, וואו, הנה, זה האמריקאים, זה בני אלים. שנים אחר כך התחתנתי, עם תימניה. עם חצי תימניה. עם חצי תימניה. נכון. שמה, ג'קי, הילדים שלך... ילד השלוש 16. לגמרי. אני אומר לך, תשבץ. באמצע החתונה... לוח שחמט. באמצע החתונה, כל החברות התימניות של הסבתא מאליכין, קמו ואמרו, רוצות הביתה. חתונה לא בשבילנו. הביתה. שאלו, למה אתם... רק התחלנו. אמרו, לא. האוכל לא תימני. ביקשנו מהמלצר, ג'חנון וסלוף, ולא היה, הולכים הביתה. ואמרתי, כנראה שלצד האמריקאים יש עוד אימפריה אחת בעולם. על זה אומרים, על זה אומרים ביידיש תימנית, לא חגה ולא חגג, חג תימונים. חג הממשולו. חג הממשולו. אני לפני 3 שנים בקיצור נמרץ, רק לפני 3 שנים השתתפתי באיזה ריאליטי בטלוויזיה, שמו אותנו לגור בבית של הערבים. היה קובי עוז, שיהיה בריא, ואני שבועיים גרנו בבית בכפר ברטה. ואני חלק מהעניין היה שאני לא יכול לאכול שם, הרי אני שומר מצוות, והביאו לי אוכל, ואני ישבתי שבועיים ימים ונפשי יצאה. הביאו חומוס של ערבים, עם שמן זית של ערבים, וזאטר של ערבים, וזיתים, ומנגבים, ואיזה ריח, ואני אתה רואה אותה, מדמיין אותה, איך הם קודשים את זה, בעלי ובמחטש, ואני, כמה זבלות שהביאו לי מבני ברק קצת, וזה לא נעים. ויום לפני שעזבנו שם, בפח הזבל הגדול, אני גיליתי את האריזה של החומוס אחלה של שטראוס. איזה עלי, איזה מחטש. זה לא בעלי, החומוס הזה היה אלי, אלי. אוי, מאמא, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל סינגפור... חזרנו. לא, עכשיו אני גם מגיע... אבל מזכיר לך, זה סיפורי אוכל היום. כן, בטח. מה אני מדבר? סינגפור. נחזיר את יוסי בנאים ככה. אל תשכח. גם לי מגיע איזה פסוקו, לא? סינגפור... הוקמה על ידי עיראקים יהודים מבגדד, כדי שתבינו. ראש הממשלה הראשון היה יהודי עיראקי, ראש הממשלה השני והשלישי. כל המערכת, כל סינגפור נשלטה על ידי משפחות יהודיות עיראקיות שבאו בסוף המאה ה-19 והקימו מערכת. ואני מגיע לשם, לפסטיבל, שאומרים לי, פסטיבל של משוררים וכולי, ואני בא ולספר סיפורים ותופסים אותי ואומרים לי, you are Iraqi? אמרתי, yes. פתאום עושים לי, we are Dalek, we are Dalek. מה זה, מחבקים אותי? שבת, מגישים לנו אוכל. חבר'ה, אני אכלתי במקומות באמת מאוד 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 יוקרתיים בעולם. במשפחת שמש הזאת, זה לא יוקרתי, זה הסופר של האמו של הסופר דופר דופר יוקרתי. צלחות כזה, חצי מטר כזה, עיגול מזהב. עכשיו לא תגידו אולי כאילו זהב עיראקי כמו הטפטים של האמא שלי שנראים כמו של המלכה ויקטוריה, כן? כי כל ויקטוריה זה עיראקית. זה
צלחות עיראקיות מזהב. מזהב. מה בפנים? עכשיו, על הצלחות העיראקיות מזהב מגישים לנו כל העבדים והסינים שיש להם שם, 7,500 עבדים סינים שעובדים בשבילהם, קובות, קובה עיראקית ושפטה ומחשה וכל מה שאמרתי לכם בתחילת הערב הזה, אתם זוכרים? כל הכל, וסלונה, סלונה זה כזה דגים כאלה, אתה מ... ואני אומר, אני לא מאמין. האמא שלי נפטרה לפני כל כך הרבה שנים ואני לא אכלתי את המאכלים האלה, אני אוכל אותם בסינגפור. שאלתי אותם, איך? מי מבשל לכם? אז שר האוצר של סינגפור שישב לידי, מר בלס, יעקוב בלס, קוראים לו יעקוב בלס, יושב לידי ואומר, What are you talking? My grandmother taught all the crew and those are the children of the crew. יענו, הסבתא שלי לימדה את כל הצוות הבישול, איך לבשל אוכל עיראקי, בסוף המאה ה-19, רבק. והם לימדו את הבנים של הבנות של הבנות, ועכשיו הסינים מבשלים את האוכל העיראקי היהודי, כשר. כולם שם כשר. ואז אני מתרגש, ואני לוקח את הכיפה, ואני שם להם את הקידוש הכי... עיראקי שאפשר. ואז הם אומרים, חבל שהוא הלך לסיפורים. ואני עושה להם, אשת חיל ממצא ורחוק, מפנינים מכרה בתחבה לבלה, ושלל לא יחסר גמלה, תו טוב ולא רע, כל ימי... וככה אני רואה אותם בוכים. כל ממשלת סינגפור עומדת מסביב לצלחות מזהב, ובוכים. והזקן שבהם, יעקוב בלס אומר, אבדלק, מגיל 8 לא שמעתי את זה, זה בגדדי אמיתי, תישאר פה. אמרתי, לא, אני מצטער, יש לי בעוד חודש פסטיבל מספרי סיפורים. אמרו לי, מתי זה? אמרתי, בסוכות, זה בעוד חודש. אמרו לי, כמה אתה מרוויח בפסטיבל מספרי סיפורים? אז אמרתי, ככה וככה. אמרו לי, ככה וככה וככה. הוא רוצה לדעת. להם תמכור ככה וככה, את כל הסיפור, פרטי פרטים, על כל פיט, על כל מי של מה של רוז, פתאום ככה וככה, כמה, תגיד. יוסי. ואז הם אמרו לי, we shall give you 10 times more that you earn in Israel, you stay here, you are our חזן. You are our חזן. אמרתי, אבל יש לכם חזן. לא משנה, למחרת בבוקר לקחו אותי לבית הכנסת ולא תגידו הלכנו ברגל, כי מי ילך ברגל? הם אריסטוקרטים נוסעים באוטו לבית כנסת. באוטובוס. ובאיזה מכוניות? רבק, אתה יודע מה? הנהג יושב שמה ואתה מאחורה וזה שעה. הנהג מגיע לבית כנסת ביום שישי, אתה מגיע בשבת. אבל אני מסתכל ומכניסים אותי ואני רואה הבן אדם שעושה מחזן להם חבדניקים, אז הוא אומר לי, יעקוב בלס, don't you have mercy on us? אין לך רחמנות של יהודי עלינו? תהיה חזן פה! אמרתי, אני לא יכול, אני מוכרח ללכת, מחכים לי בפסטיבל מספרי סיפורים. עברו מאז 14 שנה, תאמינו לי, הפסטיבל הזה עלה לי יותר. אתם רואים את הפולניות מוכרחות להוסיף לך פרומקל. קטן, אשכנזי גריאטרי על אוכל. נו. אחת אומרת לבעלה, מותק תביא לי בבקשה משהו מהמקרר, טוב? אז הוא אומר לו, בסדר, בסדר, מה את רוצה? אז היא אומרת לו, אבל תרשום. הוא אומר, מה תרשום, מה תרשום? היא אומרת לו, אני רוצה גלידה. כדור אחד וניל, כדור אחד ירוק כזה, אתה יודע, פיסטש, משהו, והשלישי דובדבנים, אבל תרשום, תרשום. הוא אומר לה, מה תרשום? אז היא אומרת לו, ואני גם רוצה שתפתח את החבילה של הוואפלים שקניתי ותשים וואפל אחד. הוא אומר, בסדר, אז היא אומרת לו, רשמת? הוא אומר לה, תגידי, מה קרה לך? הוא חוזר אחרי חצי שעה, עם צלחת, סטייק, וצ'יפס, וקצת טיפה קטשופ. היא מסתכלת, אומרת לו, יופי, ומה עם הקולה?
אנחנו נסיים במאכל הלאומי שלנו, גבירותיי ורבותיי. רגע, מה, פסוליה לא הולך? לא, פסוליה, אנחנו במאכל הלאומי שלנו. לכל מדינה כאן בעולם, מאכל הלאומי המוכר לכולם. וכל ילד בגן יודע כי האוכל מקרוני הוא איטלקי. לאוסטרים בבין השניצל טעים, והצרפתים אוכלים צפרדעים, והסינים אוכלים אורז דג ורזה, והקניבלים אוכלים זה את זה. ולנו יש פלאפל, לאבא מתנה גם אמא כאן קונה, לסבתא הזקנה נקנה חצי מנה, וגם החותנת היום תקבל עם הרבה הרבה הרבה. גבירותיי ורבותיי, ערב זה בא אליכם מפסטיבל מספרי סיפורים. אנחנו רוצים להגיד תודה לצוות תיאטרון גבעתיים. אנחנו רוצים להגיד תודה ליהודה הצבא, לצחי בוקשסטר, לאורי אורבך, לג'קי לוי, לקובי אריאלי, לאורה סיטנר. פעם כשבא יהודי לישראל, בבית משק לאדמה וברך הגומל, היום הוא רק יורד מן המטוס, הוא כבר קורא פלאפל ושותה גזות. אצלנו אין מלך, יש רק נשיא, אבל במלוכה כבר השגנו שיא. אצלנו כל יום קם מלך חדש, אחד מאושר, השני מיואש. כי לנו יש פלאפל, חצי מנה, וגם החותרת אולי תקבל פלאפל עם הרבה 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 פלפל. פלאפל לעשות זה לא פשוט, פלאפל לעשות זאת אומנות, ויוכל להבחין כל בני תימן בין פלאפל של חופך או של אמן. המצחיק ביותר פלאפל עשוי בידי אשכנזים, ופלאפל כזה תמיד תרגיש מן טעם מוזר של גפילטה פיש. ולנו יש פלאפל, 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 לאבא מתנה גם אמא כאן קונה, לסבתא הזקנה נקנה חצי מנה, וגם החותרת היום תקבל פלאפל, עם הרבה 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 טלפל. תודה רבה לכם, להתראות בפסטיבל מספרי סיפורים.